ונחזור עכשיו להמשך הרעיון עם עורך הדין אריאל עזריה, מועמד לראשות העיר אריאל. אני רוצה להתקדם איתך ברעיון ולשאול אותך, וזה במיוחד אגב הימים האלו של מדברים על פתיחת מסע ומתן מדיני לשלום, נתניהו מצהיר בגלוי, שתי מדינות לשני עמים, זה ה... לשם הוא רוצה ללכת, לפי מה שהוא אומר לפחות, ולנסות להבין, העיר אריאל הייתה בקונצנזוס הלאומי, היה ברור לכולם שבכל הסדר עתידי, העיר תישאר בשליטה ישראלית, אבל נראה שלאחרונה זה נזדק. יש סדקים, יש קריאות להחרים את אוניברסיטת אריאל, כמו כן יש מקדונלדס, החליטו שהם לא פותחים כאן חנות, האיחוד האירופי הטיל חרם, הולנד הודיעו שהם הולכים עכשיו לסמן מוצרים מההתנחלויות, וכמובן כשמדברים על ההתנחלויות, או אני מעדיף לומר התיישבות היהודית יהודה ושומרון, מדברים גם כמובן על העיר אריאל. אתה רואה איזשהו תסריט, איזשהו סנריו שבסופו של דבר גם אריאל תיכלל בהחזרת שטחים של מסע ומתן מדיני? לא. בראייתי זה לא יקרה, כיוון שאריאל היא עיר אסטרטגית ביהודה ושומרון. כשבאים ומדברים, אז מדברים כיוון ש... נכון לדבר, אי אפשר לבוא ולהגיד אנחנו לא מוכנים לדבר. Okay. אבל אני לא חושב שהדיבורים האלה יכולים להוביל למהלך שבו אריאל, חלילה יפנו אותה או משהו שכזה, העיר היא, היא עוגן אסטרטגי למדינת ישראל באופן כזה שעם כל... עם כל מהלך שלו יהיה, עם כל שיחה, עם כל דיבור, הוא לא היה ומעולם הוא לא היה והוא גם לא יהיה. בכלל שאלה של אריאל, יש כאן את שלושת גושי ההתיישבות הגדולים, שמעולם לא היו בכלל בשאלה הזו. Okay. אז כך שזה לא יקרה, הם... זה פשוט לא יקרה. Okay. זה אמירה ש... שאין מה לדון בה, כי זה לא יקרה. אז בוא ננסה להבין, איך אפשר להתמודד עם הדלגיטימציה שמפלגות השמאל, נאמר, מנסות לעשות לעיר אריאל, או לאו דווקא שמאל, יש, לא כולם מסתכלים על העיר אריאל כעיר לגיטימית בישראל. שוב, אני חושב שאלו שלא מסתכלים על העיר כעיר לגיטימית, אני מניח שהם אומרים את זה כי נוח להם להגיד את זה, לא מעבר לזה. כי מי שמכיר את העיר, מי שיודע איפה היא נמצאת, מי שיודע ומבין את המשמעות של העיר, מי שמבין מעט באסטרטגיה, יכול להבין ולהגיע למסקנה שאי אפשר לוותר על העיר הזו בשום מקרה, ברמה האסטרטגית של המדינה. כן. ולכן אני אומר שוב, אתה לא רואה את זה קורה למעשה. זה לא קורה בכלל, זה בכלל לא על סדר היום. הקפאת בנייה, הקפאת בנייה. מיד אני אדבר גם על הקפאת בנייה, זה בכלל לא על סדר היום, וכשאני בא ואני אומר, אני חוזר לחמש דקות קדימה ואני אחורה ואני אומר, בוא נדבר על בית חולים שדיברתי לפני רגע. שוב, זה מהלך שהוא אסטרטגי, שהוא חיוני למדינת ישראל. כן. הוא לא איזשהו מהלך שהוא לתושבי יהודה ושומרון, הוא לא מהלך שהוא חיוני למדינת ישראל. אם מחר קורה משהו שצריך לתת איזשהו מענה מחוץ לגוש דן, אז זה העניין. אנחנו כאן בשביל לתת מענה. אבל זה אתה מדבר איתי על חזון עתידי, שזה... לא, אני אומר על מה... לא. קודם דיברתי על חזון עתידי, אני עכשיו מדבר על השאלה האם אנחנו נהיה בשאלה של האם לפנות או לא. אנחנו לא נהיה ואף פעם לא נהיה מהטעם המאוד פשוט שאריאל היא נקודה אסטרטגית. היא לא איזשהו משהו שאנחנו יכולים להגיד, טוב, בסדר, אז יאללה, נפנה. אוקיי, ומה יהיה אם אנחנו לא נהיה כאן? אוקיי, אז לגבי הפינוי, הבנו לגבי הפינוי, בוא נדבר רגע שזה פחות, אולי באמת פחות ריאלי, אבל אתה יודע, צריך לקחת את כל, את מכלול האפשרויות, אבל בוא נדבר על הקפאה, שזה יותר ריאלי, כי זה כבר נעשה, ואגב, אומרים לי, מספרים לי, מקורבים, ככה משיחות שלי, מקורבים לראש הממשלה, שהקפאה, התקבלה כבר החלטה על הקפאה, הקפאת בנייתי, הקפאת בנייה, כרי ברור לשנינו שאבו מאזן לא היה נכנס לשום מסע ומתן, אם לא הייתה איזושהי ערובה אמריקנית, הבטחה ישראלית לנושא. שוב. גם אם לא בהצערה, לפחות בפועל. ההקפאה שהייתה לפני 3 שנים, היא הייתה באמת הקפאה. מה שקורה בינתיים, מה שקורה עכשיו, זה רק אמירה של ראש הממשלה לשר השיכון, תעצור את שיווק המכרזים. אוקיי. אין כאן איזשהו צו בדבר הקפאת בנייה. בונים כאן כרגע באריאל 277 יחידות דיור שהם במסגרת מכרז של... זה כבר על הקיים, אני מדבר איתך נכון, על החדש. נכון, כי אם היה הקפאה, אז היו עוצרים ולא היו בונים. זה הקפאה? אין אוקיי. הקפאה. אוקיי. עכשיו השאלה היא, האם באמת
לא יוצאים מכרזים? לא יוצאים מכרזים, כיוון שאין מספיק תוכניות בנייה. ואני, כששר השיכון התראיין באחד הבקרים לפני כחודש, והוא דיבר על כך שהוא קיבל את ההנחיה הזו במשתמע מראש הממשלה לעצור את שיווק המכרזים, אני כתבתי על זה שוב פוסט בדף הפייסבוק שלי, שאני ממליץ לצופים לבוא ולמאזינים. אז אפשר להתמודד עם זה. אז אני שוב, אז אני כתבתי שם, שבעצם כיוון שלא מדובר, אין המדובר באמת בהקפאה, וכל מה שמדובר בעצירה של הוצאת מכרזים, מה שצריך לעשות כרגע זה לעסוק בתכנון. כי ברגע שאנחנו היום נעסוק בתכנון, ותכנון זה משהו שהוא לוקח זמן, ויש שם שלבים שצריך לעבור אותם. השלבים הם כאלה, כיוון שאני עוסק וגם לימדתי את התחום, אז השלבים הם כאלה. שלב ראשון מדבר על מצב שבו תהיה הקצאה של קרקעות. אז צריך שמי שעומד היום בהנהגת העיר יפנה ויפעל על מנת שתהיה הקצאה של קרקעות לעיר, הקצאה נוספת, זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי שיש קרקעות, מה שצריך לעשות זה להגיש בקשות להרשאה לתכנון. זה איזשהו שלב שהוא בדרך כלל לוקח זמן. ולכן אני אומר, מה שצריך עכשיו לעשות זה לבוא ולנצל את ההסכמה הזו שבשתיקה של להקפיא, כן. אני שוב, במרכאות להקפיא, כן. ולקדם הליכי תכנון באופן כזה ששר השיכון, שהרי דעותיו הם כדעותינו, רוצה לבנות, הוא רק לא יכול, בגלל שיש מי שקובע לו שלא. אז אם אתה רוצה, אז בוא, תקדם את הליכי התכנון. תביא למצב שכאשר... אז אם ראש הממשלה לא רוצה שיבנו, אז לא, לא יבנו ולא לא, משנה לא. מי יעמוד בראשות העיר אריאל. תביא למצב שבו, אני אומר, כן. שר השיכון, תביא למצב שבו יהיו תוכניות. שביום שבו ראש הממשלה יוכל לבוא ולהגיד, אני מוציא מכרזים, להכין יצאו, תוכניות מגירה. בהחלט, אוקיי. שיוצאו מכרזים, לא 277, ברור. אלא 2077, ברור. זה העניין. הדברים האלה בהחלט ברורים, ואם כבר דיברנו על נושא הדיור, אז נמשיך ונתחבר כן. לנושא הזה. אני שומע שלאחרונה יש טענות שונות בציבור באריאל, מציבור התושבים באריאל, לא רוצה להגיד כעס, אבל טענה. שציבור הסטודנטים שהגיע לעיר הוא זה שאשם במרכאות בעליית המחירים בעיר, עליית מחירי הדיור. אז אני רוצה לשאול אם אתה חושב שהסטודנטים באמת אשמים בעליית המחירים, ותרשה לי להכניס עוד שאלה בשאלה הזאת. סליחה, אתה מתכוון לסחירות, אתה לא מתכוון לדיור. מחירי הסחירויות, לא, לא, לא הדיור, כן. מחירי הדיור, סחירות, מחירי הסחירות של הדיור. ותרשה לי להכניס שאלה נוספת, זה מה צריך לעשות בשביל שסטודנטים, מי שלא גר במעונות ואין מספיק מעונות מה לעשות, יוכל לסחור כאן דירה במחיר שפוי, כי המחירים כאן היום הם לא שפויים. כן, בהחלט. אז ככה, מה שצריך לעשות כדי להוריד זה היצע וביקוש. אין מה לעשות, צריך לא לייצר... לא, קודם כל, אתה מסכים עם הטענה שהסטודנטים העלו? מה פתאום? איזה... זו טענה שלא יכולה לעמוד, כיוון שהסטודנטים זה הדבר הנכון, המבורך, שיש לנו כאן בעיר. אנחנו לא יכולים לבוא ולטעון בשום קונסטלציה שסטודנט... הסטודנטים הם אלה שגורמים לנו לאיזשהו משהו שהוא לא חיובי. הסטודנטים זה לא שאלה בכלל, הם לא בכוונה, אבל יש עניין של היצע וביקוש. לא, מה פתאום, גם הסטודנטים הם אלה שיצרו את הביקוש, נכון, אבל אבל זה שיש ביקוש זה לא אומר שזה רע. זה ממש לא רע. זה אומר שזה רע, אבל זה אומר שבפועל אני כבעל דירה יכול להעלות את המחיר. לא, זה אומר שאני כעירייה צריך לפתור את הבעיה. אוקיי. זה מה שזה אומר. מצוין, בוא נדבר לפתרון. איך פותרים את הבעיה? ולכן ככה, מה שצריך לעשות, זה אני אומר כסיסמה, ואחר כך אני אגיד איך אני עושה את זה. אוקיי. מה שצריך לעשות זה לבנות, לבנות ולבנות. אין מה לעשות, איך אנחנו עושים. דבר ראשון, בעניין סטודנטי, מה שצריך לעשות, זה פשוט לבנות הרבה, הרבה, הרבה מאוד מעונות לסטודנטים. זה מאוד פשוט העניין הזה. כל מה שעירייה צריכה לעשות זה לאפשר לאוניברסיטה לבנות בנייני סטודנטים. יש מספר מתחמים שבהם ניתן לעשות את זה. צריך פשוט לעשות את זה. שגם המחירים אגב של המעונות, ואנחנו בהמשך השעה נדבר עם ראש מדור רווחה באגודת הסטודנטים, שאפרופו יוצאים כרגע במחאה נגד מחירי המעונות, לא, גם מחירים במעונות הם אבל מופרכים. אם, לא, בסדר, אבל אם תהיה הצפה, אז אם אני משלב את כמות היחידות שבמעונות, יחד עם כמות הדירות, היחידות שבתוך העיר, כן. המצב הזה ייצר סיטואציה של מחיר שוק. אם יהיו פחות סטודנטים שידרשו, אז התושבים יאלצו להוריד את הדירה, את מחירי הסחירויות, וכך גם האוניברסיטה תצטרך להוריד את מחירי הסחירויות לסטודנטים בתוך המעונות. זה דבר אחד. כן. דבר שני שצריך לעשות כאן, זה לבנות עוד הרבה יחידות דיור.
הרבה מאוד יחידות דיור. להציף את השוק בעצם בדירות, מה ש... להציף בצורה כזו... שיוריד את הביקוש. לא את הביקוש, שיוריד את המחיר, סליחה. כן, זה יהיה כפועל יוצא, המחיר ירד. עכשיו, יש כמה דרכים לייצר מצב שבו אנחנו נציף את השוק בדירות. א', צריך תמיד לזכור שאי אפשר להציף את השוק בדירות באופן כזה שמחירי הדיור ירדו בצורה משמעותית, כיוון ששוב, זה ייצר נזק משמעותי לאנשים שכבר רכשו דירות, והם נמצאים במצב של משכנתה של מעל 90%. אם אתה מוריד את שווי הנכס משווי המשכנתה שהם לקחו, אז מה שיקרה זה שבעצם הבנק יבקש לממש. אנחנו לא רוצים להגיע למצב של נפילה כמו שהייתה בארצות הברית, כי זה בעצם מה שיקרה. ברור. הדבר השני, מה שצריך לעשות זה לבנות. אז אני אומר ככה, אני כראש עיר, אם אני אבחר להיות ראש עיר, מה שאני אעשה זה, א', אני יעודד את בעלי הקרקעות הפרטיים לבנות כמה שיותר. ויש דרכים לעשות את זה, על מנת שבעל קרקעות ישתכנע שהוא צריך לבנות ולא להחזיק את הקרקעות ולחכות לימים שבהם הוא יעלה את המחירים, צריך ואפשר להגיע למצב שבו יוטלו עליו מיסים אם הוא לא יבנה, ויש מיסים כאלה, מיסי אדמת בנייה, שאם מישהו מחזיק בקרקעות והוא לא בונה, הוא ישלם את המיסים, חד וחלק. דבר שני שאני יכול... בוא נסכם רק, כן. דבר שני שאני מתכוון לעשות, אם אני אבחר להיות ראש עיר, זה להפוך את העירייה ליזמית באמצעות אחת החברות הכלכליות שלה, יזמית בתחום הבנייה. כלומר, כיוון שאני עסקתי הרבה מאוד שנים בניהול של בנייה, ואני פרויקטים גדולים עם... אתה מדבר על דיור בר השגה, אם אני מבין. אני מדבר, על... לא על דיור בר השגה, שכירות ברת השגה לתושבי העיר, לא לסטודנטים. דבר שיוציא את ה... סטודנטים מיחידות הדיור, סליחה, את התושבים מיחידות הדיור, יעביר אותן לדיור שאנחנו כעירייה נבנה, וזה לא יעלה לנו שקל, כיוון שאני יודע לבנות, הרווח ילך באופן כזה שבו אם נניח 40% רווח יש לקבלן שהוא בונה בית, הרווח הזה ילך לעירייה, וכפועל יצא, מה שיקרה זה ש-60% מהדירות ילכו לקבלן שיבנה, ו-40% מהדירות ילכו לעירייה, ואז העירייה תוכל להזכיר את זה. נשמע אוטופי. כן, זה מאוד אוטופי, פשוט, בראייתי זה מאוד פשוט, כמי ש... וזה לא נעשה עד היום, אבל רגע, נעצור כאן. אני אגיד לך למה, בבקשה. בוא נעצור כאן, כי אנחנו ככה נצא לתרענן עם שיר. בבקשה. ונמשיך אחר כך את הדיון הזה. קדימה. עידן עמדי, בבקשה.